אז אנחנו בשידור מתגלגל בעקבות אולפן פתוח ביקור הנשיא ג'ו בעדן לרגל ביקורו של הנשיא. נכון, ומה יותר נכון מאשר לחבר לרשת החשמל העירונית את ההולוגרמה של נשיא לשעבר, שלום להולוגרמה של שמעון פרס. רדשנות. טכנולוגיה. זה צבעים חדשים, מה זה? תרמית פירמידה. שבוע דופלגנגר. אוי ואבוי. הדפסות תלת מימד, מועבק. לא, אז הנה. מועבק. הנשיא האמריקני בא לביקור בישראל ואחר כך לסעודיה, מה דעתך? איפה אתה? אתה פה? אתה לא פה, פה, פה. וואו, מי? איזה גזע חדשה. כן. ומה נטרק? כן. עם הדבר שנקרא חגיגות שבוע יום הולדת. אתה רוצה לפתוח בזה דווקא? מי את? מרי אנטואנט? נכון. מדוע אני צריך לראות תמונות שלך עם זהיר על הראש בארבע מסעדות שונות, יא אלוהים? לא, זה גם נכון, אבל הנשיא ג'ו... זה עם המעגל הקרוב, זה עם המעגל הרחוק, זה עם החברות מהפסיכוטכני. לכי כוס סודה. אוי, את זה לא שמעת. What the fucking fuck מי את? המלכה שלום ציון. הולוגרמה של הנשיא. כל הממלכה צריכה לבוא לתת לך כבוד. איפה לעזאזל נעלמה חשומה? כן, זאת בושה באחת השפות. חוגגת יום הולדת ביחטה, נו באמת. כן. אין לך כסף להימרק היום דיז'ור. וואה, טוב, אבל אדוני... ותסלח לי מאוד. מה? ידידי וידידי. תודה, תודה רבה. אבל בזמני חגגנו עם הוגה כושית, עוד כשהיה מותר להגיד הוגה כושית. זהו, נכון. היום אם זה לא הוגת שבע קומות מאור שפיץ בצבעי מרקר, זה לא נחשב חגיגה. נכון, נכון, אבל... נעל רבקום זו קונדיטוריה או טמבוריה? אדוני ההולוגרמה, בכל זאת הנשיא ג'ו ביידן... מאלצת את כולם לבוא יום אחרי יום לשמוע את השיר של איתי לוי, יש לי יום הולדת חצות עכשיו בדרך. סוף סוף. סחיזום! נכון, נכון. בקימונאות. כן, אבל אדוני... מרה בהפי ברסדיי של להקת עדן המרגשת. זה הקבוע. מדוע להחליף המנון? נכון. ומה בכלל כבר הפאקינג חגיגה? קיבלת הלאה, אני ארים אותך על כתפיים חיים שלי. זכית בטוטו. בטוטו. נשתולל בחדר קריוקי לכבודך, יא בינתי. כן. חזרת עם בשורות טובות מרופא הפוזנגרון, אני אישית משיג לנו קופון לארחת בוקר זוגית בלנדבר. כן. נתפנק על חביתה. אבל מה פאקינג פאק כבר עשית? כן, אני מסכים איתך בנושא הזה ובכל זאת. הוא נולדת, יא אלוהים כבירים. או נולדת. זה משהו שקורה גם לצרצר, לא הישג גדול. זה נכון. אבל אדוני, הנשיא האמריקאי... זה מה שמשותף לבני אדם חמוס ואלפקה. לא עשית כלום כדי שזה יקרה. כן. רק לצאת מהפאקינג תעלה וגם אז בכית. אז מה את מטריחה אותנו עכשיו לשלוף אשראי במוזס? נכון, זה נכון. ועוד בחדר הפרטי, דחיל רבקום. אוי, נכון, אוי, אני... יושבים שם כאילו אנחנו VIP, כל החדר בלונים, יש לי נץ על הקציצה! אני איתך בזה. הלא אפשר להשתגע! ברור, ברור, ברור. להיפרם, להיגזים, להתקלקל, ליטול כדור, לאכול פלייפה, ללכת בננות, לקבל על עצמך שבוע בלי רשתתות חברתיות. לא, מי אל בא לא יקרה. לריב עם פמיניסטיות בטוקבקים של ויינט. הכי כיף. לפתוח נטפליקס אצל חבר ולשכוח להתנתק. וואה. לשים ריסים על הפנסים של האוטו. מי אתה? להתחיל עם מלצרית כי היא חייכה אליך. וואו. לאכול בוריקה. לא. לכתוב על האוטו מוכרים אותי. להתחיל להשין בגיל 30. מי אתה? כן. חוזר בשאלה. לא. לא ללחוץ דלג ביוטיוב. זה דווקא מסקרה, תנו לי עוד 3 דקות מהפטרת בציפורניים הללו. כן, או מהסכין שחותך הכל. ללחוץ על הכפתור במעבר חצייה. לא. לצפור ברמזור לאוטו עם חלונות קהים. הלא אפשר להיסדק, להתארק, להתכנס, להשתבלג. כן, כן, אבל אדוני, בכל זאת, הנשיא... חדשנות. מי? מה? מי? מה? טכנולוגיה. עשו לוגוף. דיסני פלאס. לא הספקתי. מצב טיסה. וואה. בילי היידר. בילי כבר נהיה. בילי היידר. היידר. טוב, אני... בור. לא הספקתי כלום. את השאלה המרכזית. מה? מה קורה אחרי המוות? כן. למשל. מהו סוד החיים? מהו סוד החיים? אתה, הגדול במוחות האנושיים. מה מצפה לנו שם בצד השני? מה?